החל מחודש ינואר 2018 החלו להתקבל במחלקת ביטחון המידע של צה"ל עשרות דיווחים מחיילים ומחיילות אודות דמויות ויישומונים חשודים ברשתות החברתיות. הדיווחים האלו הובילו לחשיפתה של תשתית עוינת של חמאס שפעלה ברשת במטרה להקים מגע עם משרתים בצה"ל, לפתות אותם להוריד יישומונים שיש בהם פוגען, ובאמצעות הפוגען לדלות מידע מסווג. אבל בזכות המודעות והערנות של החיילים, ובעיקר בגלל תגובתם, לא נגרם נזק ביטחוני.